עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. אני אבי. אני גיטי. וואו, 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 אני בא לי כבר להגיד לכם הכל, אבל אני אגיד את זה בכותרת. אנחנו רצינו להתאים את הפודקאסט לשבוע. Uh, למצב הנוכחי, אוקיי? זה פודקאסט שמתאים לכל השבעה חודשים האחרונים. וסביב יום הזיכרון אנחנו זוכים היום לארח כאן. אבל לפני זה. כן. Uh, אתמול בערב אמרתי לך, יש לנו עכשיו פודקאסט, כאילו תמיד הפודקאסט שלנו באמת מלא אנרגיה וצחוק ופאן וזה, ולראשונה בעצם אנחנו נתקלים בעצם בפודקאסט שהוא טעון, ובאמת באנו לזה בחרדת קודש. אנחנו מארחים פה אישה מדהימה בשם דגנית דקל, שאני אגיד רגע בכותרת, דגנית איבדה את בנה היקר נחמן חייל בשביעי לאוקטובר. ואני, סליחה רגע, דגנית, אני כבר מביאה לך לדבר, אבל אני חייבת להגיד שציפיתי כן. לראות... כן. דיכאון. תראי, ההורים שלי איבדו ילד. עד היום אני רואה להם בפנים הורים שאיבדו ילד. ואמרתי לו, אוקיי, זה הולך להיות פודקאסט מאוד, בוא נשנה את הטונציה. אני פגשתי את גנית לדקה בחוץ, אני התחשמלתי. מה זה הדבר הזה? מה זה? אז דבר ראשון, שלום לך, גנית היקרה. היי, הדדי, נעים לי כאן מאוד. את אור. קודם כל, את אור. את מצליחה להעביר משהו מדהים. בלי שדיברנו כל כך הרבה, כי אמרת, בואי נשמור, בואי נשמור את זה לפודקאסט. היא אומרת לי, אני מקווה שיש לך כל כך הרבה מה להעביר ולתת. אמת. ועצם זה לראות אותך אחרי מה שעברת, שזה משהו ש... את זה אימא שהקריבה. את, את הקורבן הכי גדול שיכול להיות לזה... עבור המדינה. רגע, זה בן יחיד, יש לה שלוש בנות, נכון, ובן. נכון, <laughs> באמת. שגם נולד ונהרג באותו היום. ביום הולדת שלו. עשרים של... שנה מתוקות בדיוק. וואו. וואו. טוב, אנחנו, אנחנו רוצים קדימה, בואו... סגר מעגל בצורה, כאילו, אין סתם. <laughs> תכף אנחנו נדבר ונסביר, וככה כל הפאזל יתחבר בעצם. אז, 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 אז קודם כל נתחיל מזה שהיא באמת היא אישה שמדברת, ו... ו, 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 ו הסיפור הזה, במקום לקחת אותו למקום של כאב ותסכול והתכנסות פנימית, היא רק מעוררת. יש לנו בחירה, יש לנו בחירה. זה או ליפול או להתרומם ולהרים איתי עוד כמה נפשות ונשמות. ואת מרימה? וזה מה שבור העולם רוצה וזה מה שהבן שלי רוצה שאני אעשה. זה לקדש את החיים ממש. וואו. את התמונה שלו, הראיתי אתמול לגיטי. כמה אור ושמחה. אבל זה מתחבר לך, נכון? זה מתחבר, זה כל כך מתחבר שראיתי אותך. זה גרסת ינקותא, זה... לגמרי. איך אומרים, עץ בננות לא מגדל, לא יוצאים משם תפוחים, מה שנקרא? כן, ממש. אמת. היום אמרתי, אוקיי. זה מתחבר לי, ואני מבינה מה קורה פה. בוא נחזור טיפה, טיפה אחורה. כאילו, אני אדבר כבר על האופטימיות ועל זה, שזה ברור לי שזה לא בא ברגל. כן, אנחנו נגיע לכל. הוא נולד בבית של שמחה. ברור לי שזו עבודה יומיומית. ברור. זה אין אתמול, אין מחר, אין גם היום, יש רק הרגע. רגע. והרגע רק אני הרגע. בוחרת להיות באופטימיות, למרות הכאב המטורף הזה. אמת. תראה, אני, אני, סליחה שאני משווה את זה, ראיתי ריאיון של אימא שאיבדה את הבת שלה ב, במסיבה ברעים, והיא בנובה. סיפרה על הכאב, בנובה, ו, והיא סיפרה את הכאב שלה, וכל כך הבנתי, היא אמרה כל יום מחדש, אני שוקלת אם אני רוצה לחיות עוד פעם, כי הכאב הזה גומר אותה. ומבחינתי אני מאוד מבינה את המקום הזה, של ה... את עמדת לפני השיקול הזה, נכון? ש... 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 פרצה... את אמרת, בעצם לקחת את עצמך, לאיפה את לוקחת את זה? היה את הרגע הזה ש... תראה... היא נראית לי כזאת אישה אופטימית, חודש... שאין אופציות. כן. <laughs> אין, אין מציאות אחרת. אני תמיד אופטימית, תמיד בשמחה, ולא משנה מה עברתי כל כך הרבה. וזה פשוט, אדם צריך לבחור לעשות לעצמו טוב, או לעשות לעצמו פחות טוב. אוקיי? Okay. גם הבן שלי היה ילד מאוד אופטימי, מאוד שמח. אז זהו, בואי נתחיל לספר עליו איך הוא נולד. כן, לגמרי, הוא עשה כל כך הרבה. אמרתי לו מראש, קח את זה לשלוש-ארבע פרקים, אני רוצה לשמוע הכל. בואו נדבר קצת עליו. עליו, על הילדות שלו. אוקיי. הוא בא אחרי כמה בנות. נכון. אז קודם כל בוא נתחיל בבנות שלי. יש לי את רנן בת 25, תהילה בת 23, נחמן בן 25. תראה את השמות, סליחה נקודת, רנן, תהילה, אתה מבין? רנן, רנן זה לשיר, כל שמוח. תהילה, זה כל הלידה של איזה תהילים, בכלל רציתי לקרוא לה נווה. איך שהיא עלדה, אני אומרת לגרוש שלי, לא, זה תהילה. תהילה. מה? לא הבנתי. היא הכי תהילה בעולם. חופשי, אין דברים כאלה. מאוד רוחנית, הילדים שלי בכלל מאוד מאוד רוחנים. קצת עזבו, חזרו, מה שנקרא, נחמן, בן 20. וליה שלי בת 16, שגם עליה יש סיפור, בהמשך אם יהיה לנו את הזמן, אז גם עליה נרחיב. כן. לא ידעתי. כן. טוב, כל ילד זה עולם ומלואו, כל ילד זה סיפור אחד, את יודעת, נצטרך לעשות איזה מיני סדרה, מה שנקרא. אני בעד. אני בואו נתחיל, בואו נתחיל, כן. טוב, קצת על נחמן. אז ככה, נחמן, כשמו הוא, על שם רבי נחמן. קודם כל, ילד מאיר, עם החיוך הגדול שלו, כל מי שזוכה אותו, זה חיוך ענק. זה... אין מצב לראות אותו עצוב, כועס, אה, מאבד כיוון, תמיד גוד וייבס, תמיד שמחה, תמיד מרומם. אוהב את האנשים החלשים, שקשה להם, שלא מתמודדים, ותמיד רק מעלה, וגם בתוך היחידה, כולם, מה שנקרא, קוראים לזה השחור, כאילו, אמרו, מה קורה לכם? תתרוממו, בואו נשאיר, בואו נרקוד, הכל טוב, קליל, קחו את זה, תזרימו. כאילו, תמיד זה היה ככה. היה לו כיבוד הורים נדיר. אני לא חושבת שקיים ילד שכיבד אותי, בכל אופן, כמו שהוא כיבד אותי. לא היה מסוגל לראות אותי קצת כועסת, קצת עצבני, קצת עצובה. אמא, מגיל אפס, מה אני יכול לעשות עבורך כדי שאני רוצה לראות אותך שמחה? מה את צריכה? היה לו תיבה כזו שהיה אוסף כסף, היה ילד מאוד חרוץ מ... וואו. את צריכה הלוואה? את צריכה זה? אני אסדר? אני אנקה? אני אעשה... מה, אני ככה לא יכול לראות אותך. אני צריך לראות אותך שמחה. לא יקרה. כאילו, את רואה את זה גם כצוואה, לדעתי, לא? ברור. כאילו, הוא רוצה אימא עם子... שמחה. לגמרי. גם בחיים, גם בחיים אתה אמר לי, תצאי, תבלי, תרקדי, תתאפרי, תהני, כל מתנת יום הולדת, שם לי כסף, לכי תקני. את לא קונה לבית, את קונה רק לעצמך איזה שמלה, איזה עגילים, רק את, כל הזמן... והוא בן עשרי, הוא ילד, אבל ההתנהגות... אינטליגנציה רגשית כל כך גבוהה, אני זוכרת בגיל... שש. הייתי יושבת, מקפלת כביסה ככה וזה, והוא עומד, ילדים רגילים ממשיכים לעמוד, ממשיכים לעשות שיח. הוא פשוט, בלי לדבר הרבה, מתיישב לידי, מקפל כביסה איתי וממשיך בשיח. זה כבר מראה... לא. בדיוק. זה מראה על ההתבוננות, כאילו, בלי לדבר, בלי, כאילו, בלי מעמד. זה היה ככה... זה נשמה... זה נחמן. נשמה זה נשמה... <אח> יש <אח> על זה סיפור מאוד מאוד גדול. אחרי שתי בנות רנם ותהילה, אב ילדיי הגרוש שלי, שדרך אגב אנחנו מיחסים מאוד מאוד טובים, אנחנו חברים מאוד טובים מאז השביעי לעשירי, <אז> נחמן <אנחנו> איחד <אז> בינינו לגמרי, לגמרי. <אז> אנחנו עושים חגים ביחד, שבתות ביחד. <אז> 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 מדהים. לא מובן מאליו בכלל. אשתו חברה מאוד מאוד טובה שלי, הבן שלהם, כאילו, זה כמו עוד ילד בשבילי. וואו. נדיר, נדיר. זה פעולות שלו. אני גם מאמינה שגם עבודה שלך, זה לא מובן מאליו. גם, זה גם עבודה על המידות, בהחלט. אני חושב שדווקא מהשמחה, בן אדם שהוא שמח, יש שמחה, יש הכל. כן, יש הכל. ממש, זאת ההגדרה. יש הכל, אתה רואה נקודות טובות, אתה רואה חיובי בכל אדם, אתה רואה רק את אתה מוצא רק את הטוב, אתה חי טוב, אתה... אין משהו עליי, אחר, זה רבי נחמן, בגעול פן, זה רבי נחמן. זה תורת רבי נחמן, שהיה רופא הנפש. יפה, כן. יפה. אז מה שקרה, אני הייתי מוציאה בעבר uh, טיולי בת מצווה, אימא ובת, ובאותו טיול, uh, לפני 21 שנה, uh, הלכתי לבקש, עשיתי עסקה עם רבי נחמן. דרך אגב, בורא עליו מאוד מאוד אוהב לעשות, שעושים איתו עסקים. אוקיי? Okay? <laughs> וככה, באתי לפני קובדת, לפני כל הנשים, וככה, ברעש גדול, מה שנקרא, הייתי עם גלולות, אוקיי? ואמרתי, אתה רואה את הגלולות על הרבי נחמן? אני זורקת את זה, ובזכות זה, בעזרת השם, מסירות נפש שלי, אני רוצה בן זכר לשמח את בעלי. <laughs> ואני אקרא אותו נחמן, אבל מה אני רוצה? את הנשמה הזאתי מהנשמות מה הכי גבוהות שלך בהיכל שלך. <laughs> תקשיבי טוב, שלושה חודשים אחר כך... אוקיי? Okay, אני בעצם נכנסת להיריון. אחרי אותו לילה, אני חולמת את שרה רבקה רחל ולאה, באות אליי מטבילות אותי במקווה, הן נשמה גדולה ירדה oh. לעולם. <laughs> לא רק, הברית שלו, הברית שלו הייתה בי"ח בתשרי, בהילולה של רבי נחמן, סגן מעגל. יואו! בוראי עולם רוצה, איך אומרים, מראה לנו Yo. בדיוק Yo. <laughs> את <laughs> כל הרצף <laughs> של הדברים. וואו! Wow. כן. וואו! אנחנו בכלל מבינים מי זה נחמן. גם, גם בחייו וגם בלכתו, זה רק לשמוע סיפורים, מי הוא היה ומה היה. אני אימא שלו, אני יודעת מי הוא, מכירה את המידות שלו, גם ידעתי איך הוא פעל ברגעים האחרונים, גם בגלל שהוא גם מאוד מאוד דומה לי, אז תמיד אני יודעת שהמחשבות שהמחשב... שלנו מאוד מאוד זהות. אבל פתאום לדעת כל מיני סיפורים, הוא היה מאוד מאוד צנוע. הוא היה גבר יפה תואר, ואף פעם לא עף על עצמו, כאילו, מה, אני כזה חתיך? מה, אני כזה יפה? הוא לא היה מודע לעצמו. ופתאום לשמוע כל מיני סיפורים, איך הוא הגן על בנות, איך הוא שמר על הכבוד שלהם, שכל מיני חבר'ה וזה, והוא פשוט נלחם מלחמת קודש עבור כל ידידה וידידה שהתכתבו איתי בוואטסאפ ועשינו שיחות טלפון, ולדעת שהבן, שהיא תמיד אומרת לו, תמיד תחשוב שהבחורות המתוקות האלה הן החיות שלך, כמו החיות שלך, כמו אימא שלך. כל אחד עליהן. בת ישראל, כן. וזה, ו ו ו ו ופתאום אני אומרת, תשתבח שמולד, הוא באמת עשה את זה. כמו, כמו שלימדתי אותו. עכשיו, הזכרת פה, ואני תוהה כמה אפשר, באמת, נראה כן. לי שאפשר איתך לדבר ככה בצורה פתוחה, כן. אבל בהחלט. גם ברגעים האחרונים ידעתי שהוא מתנהל כמו שהייתי מצפה ממנו. מה קרה שם? בשביעי באוקטובר. מה קרה שם? אנחנו שמענו ועדנו, אבל מה קרה שם עם נחמן? אוקיי. קודם כל, ככה נתחיל מהסוף, הוא היה נהדר שישה ימים. אז ככה שכבר היינו מוכנים לכל תרחיש. כל יום, כל בוקר, זאת אומרת לבנות שלי להתקלח, בגדים נקיים, שיער חפוף. אימא, מה קורה להיות מוכנים לכל תרחיש? הייתי גם מאוד בפוקוס, יחד עם זה, עם המון תפילות, וקראנו את השמיים, ונשים והפרשות חלב, ומה עשינו? וואו. Ee, אבל אתה עדיין, אתה, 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 אתה כאילו, אוקיי, יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה. אני זוכרת שאמרתי לבנות שלי, אם יבוא ויודיעו להם לא לנח מה שהוא נהרג, תשכחו מזה, אין אימא. אני מאושפזת בית חולים פסיכיאטרי, לא תהיה מציאות לחיים שלי. ובין רגע אחד, באותו מקרה שבאו להודיע, הכל השתנה, זה כאילו חוט של חסד נמשך עלינו, ו... הקדוש ברוך הוא נתן את הכל זה משהו שאי אפשר להסביר בדרך של טבע, נשמע. לגמרי. זה כאילו, זה בבום אחד נותן לך את כל הבוסט של הכוח והאמונה, ופתאום להבין את התכלית של הקדוש ברוך הוא, ולהגיד, רגע, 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 רגע. רגע <אז> אני בידיים שלך. אני לא מבינה כלום, ואני יודעת שאם איתך יתברך רק טוב, חסד, חמלה, אהבה ורחמים, אין רע מהשם יתברך. עם כל הכאב, אני מקבל את זה באהבה, כי אתה עושה את זה הכי... טוב, אנשים אומרים לי, משתתפים בצערך. אני לא אוהב את המילה הזאת. אין דרך, אין דרך. לא, לא, אני לא אוהב את המילה הזאת, כי היא לא מדויקת. יש כאב, זה שונה מאוד צער מאשר כאב. יש כאב של געגוע כל הזמן. אנחנו בני אדם מאוד אנוכיים. אנחנו רוצים את האהובים שלנו לידינו, להכין להם, לבשל להם, לחבק אותם, לנשק אותם. זה טבעי. הגזירה על שהיא תשכח מהלב, לא במקרים כאלה. כן, אבל... כשאני מבינה בשביל מה באנו לעולם, באנו לכמה שניות, לעשות את התיקון, אחת, שתיים, שלוש, ואופה לנצח נצחים. כשאני מבינה את התכלית של הקדוש ברוך הוא, מי הוא, מה הוא, מה זה פה למטה, מה זה פה למעלה, איך, איך עולם הנשמות, מה קורה בכל המטריקס הזה, כל העולם הדמיוני הזה, אתה אומר, רגע, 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 השתבר שמו לעד. הוא נמצא במקום הכי טוב. לא רק שעומד על קידוש השם, זה נקרא הרוג מלכות, יש הבדל <íbaban> דרך אגב. ראיתי שכתבת גם, 늛ron. הרוג מלכות שלי, זה, זה, זה משפט כן. שזעזע אותי. למה זה איזו אותך? הרוג מלכות, אתה יודע, הרוגי מלכות, ואת לוקחת את זה למקום של האימא, הרוג מלכות של אימא. זה בלתי נתפס. זה משפט. הוא מסר את נשמתו עד הרגע האחרון. אומרים 40 יום דרך אגב לפני שהנשמה, יש כל מיני מסרים, תכף אנחנו גם נדבר על זה, לילה לפני שעולים את הנשמה, האם את מוכנה ללכת כפרה על המסדה? אמר כן, מי אני? מי אני בכלל? מי אני בכלל? דרך אגב, שבוע וחצי לפני הוא היה ברגילה. והם עשו כזה קריוקי, חברים, יש לי את זה מוסרה דרך אגב. ויש איזה שיר שאומר, נושא עיניי למעלה, במקום שנושא עיניי למעלה, חוזר אני למעלה. מה, הוא שר את זה? שר, יש לי את זה מצולם, זה כל כך מרגש. נשמה מרגישה. חוזר אני למעלה, נשמה יודעת. רק אחר כך כל הדברים, אתה יודע, אתה מקבל את הפאזל השלם, שבוע וחצי לפני הוא קנה מקדחה ומברגה מהכסף שלו, אמן. ואמרתי לה, בוא אני אעזור לך, אתה חייל, המשכורת. לא, לא, אימא, אני רוצה שזאת תהיה המצווה שלי, אני רוצה לעשות ככה וככה וככה. הייתה לי בריכה בחצר, קיפל אותה, סידר לי מדפים, במקלחת, עשה כאילו במחסן, כל הדברים לפני, סיים את הכל. אימא, יש עוד משהו שצריכה שאני אעשה לפני שאני הולך. מתי בנית הפעם האחרונה? ודרך אגב, שנייה, בדיוק, יום לפני, אתה שואל בדיוק אותה שאני כבר עונה, יום לפני הרי היא מולדת בשבת קודש. אני שומרת שבת. ואמרתי, אוקיי, יום שישי, אני אצור איתו קשר, אני אאחל לו מזל טוב. דרך אגב, נולד יום אחריי בעברי, אני נולדתי ביום כיפור, הוא יום אחריי. איך יצא יום כיפור? התחילו צירים, לילה שלם, הוא המתנה עם הולדת שלי. וככה שלחתי לו, אה, האהוב שלי, מזל טוב, את כל הברכות והכל עם החיים שלי, שתהני, שתצחקי, אני אוהב אותך. אה, אז זכיתי, ברוך השם, לפני. ככה, לאחל אחד לשנייה. ושלח לי כסף בבית די, אם את קונה לך עם זה שמלה, <ציאל> <זה> הוא אומר לך, בואי ממני, שמע שהשתמשת את זה, מה שהוא אומר, שמעת אותי, אני משביע אותך שאת קונה לך שמלה, את מפנקת את עצמך. ואחרי החודש, הרי אנחנו, אימא שכולה, סך הכל חודש, הלכתי, קניתי שמלה, אמרתי לו, נחמן, זניתי. <זו> <מנה> קניתי שלך אליי. <וואי>, וזו <וזאת> דרך <ע> אגב שמלה של משיח, שאמרתי לו, זו שמלה של משיח. אני אלבש? בהחלט. וואו. כן. איך מודיעים לך את זה? שימדלת, איך מודיעים, אה, אנחנו פשוט, זה היה קטע... את יודעת שהוא נמצא, שהוא משרת שם, הרי בעצם, שהתחיל כל הטילים, ובטח שמעת את כל ה... אז היה שבת בבוקר. איפה אה, הוא שירת, אגב? הוא שירת במוצב סופה. 아, הם סופה. היו צמודים לסיירת, הם היו אחראים על מחלקת מרגמות, הוא היה קשר. אה, ומה שקרה, אה, התחילו אה, טילים. הם כבר היה להם כמעט בוקר. אני מבין לך קשר, זה בעצם מי כר... שהולך נכון, uh, צמוד למפקד. נכון, המפקד נכון. נכון. התק... אבי היה קשר. כן, ונכון. כן, הוא. כן. היה תרגיל כמעט שחרית, יש איזה שם שזה, <laughs> עם שחר, משהו כזה, אז הם כבר היו, כבר היו ערים. דרך אגב, חגגו לו עם הולדת, זה <laughs> נראה לי שכבר היו ערים כל הלילה, חגגו לו. ובסביבות השעה ש... שש ורבע, שש ועשרה, התחילו כבר אה, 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 טילים, והם בעצם <laughs> החזירו חזרה, גונים. בדיוק, במרגמות. ואז פתאום הם התחילו להבין שזה כבר... משהו uh, אחר. רגלי. שהם כן. כבר פה. כן. ומה שקרה, כל החשמל נפל, וצפטיניות, כל הבלאגן, זה הייתה התקלות הראשונה דרך אגב. הם לא נכנסו, הם נכנסו למיגונית, או הם יצאו uh, להדוף או שלא הבינו בכלל את הסטרואציה? אז רגע, אז אני אסביר. Uh, הייתה מיגונית, שזה היה בעצם uh, לפני החדרים, mm -hmm. שמפרידה בעצם דלת מאוד uh, חזקה, דלת פלדה מאוד מאוד גדולה, שאין מצב לפרוץ אותה. Uh, נפצעו שם כמה, ואז ככה הם גררו את עצמם לבפנים. התבצרו, כבר המפקד שלו, כבר בדקות הראשונות, טל לוי, השם ייקום דמו, אה, נהרג כבר בדקות הראשונות. נחמן לקח את התפקיד אה, כמפקד, כמפקד. מה שזה נקרא. החברים התבצרו בחדרים, בחדר אוכל ובעוד חדר. בזמן הזה נחמן פותח זיג עמדת לחימה, זה סך הכל קיר פינתי מול, זה ממש משהו כמו שני מטר מרחק, שכל המחבלים נכנסים. כן, והוא פשוט יורה בעשרות פרס מחבלים ראשון. בזמן, הוא היחיד שעומד בחוץ ויורה במחבלים עשרות. הם בחדרים מתבצרים, תוך כדי מחלצים, חל, אה, הפרמדיקים מחלצים את כל הפצועים, כן, ונחמן עד השנייה הראשונה. הוא סיים את התיקום שלו בפאר כזה גדול, אז לכן היא אומרת, הרוג מלכות. אדם בא לעולם, הציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם ומלואו, קל וחומר. כמה נשמות ונפשות הציל. לא רק שהמוצב, סופה, לא נכבש, גם היישוב עצמו, סופה, לא ניזוק כמו היישובים האחרים. הוא מנה בגופו בגרש. בדיוק. בעד השנייה האחרונה. סליחה, היה מישהו בפנים שראה, איך? היה מישהו בפנים שראה בעצם את נחמן לדרגה האחרון? כן, כן, אז יונתי, דרך אגב, הפצועים באו אליה אחר כך, עשינו מפגשים, עשינו... תקשיבי, הוא היה ברצפה עם שמונה כדורים, והוא רואה את נחמן דרך הדרך. עכשיו, מה קרה? נחמן היה אומר להם, כשבא רימון, תסגרו את הדלת, כי היה חושך. תפעל את כל העניין. כן, מה זה תפעל? הוא אומר, הוא תפעל את זה, זה היה משהו אירוע, הוא היה אריה, זה היה משהו שאי אפשר להסביר. לא בן אנוש. ממש. כאילו, כשהוא בא וסיפר... אני גם ידעתי, לפני שאמרו לי איך ומה היה, אני, אני סיפרתי את הסיפור, כמו שיש לי כרגע, בלי שידעתי כלום. כי ידעתי איך הבן שלי זה יפעל. זהו, זהו, מה שאומר בממשלת הרעיון. הכרתי אותו וידעתי איך הוא יתנהל במצב כזה. הוא אתגריסט, הוא, הוא נחוש, לא רואה ממטר, <laughs> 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 מוסר את עצמו בשביל אחרים, אתן את כל כולו. והוא פשוט אמר לי, תקשיבי, אני אין לה רצפה, אני עם כדורים, ואני רואה את הבן שלך, נלחם, יורה, כאילו, איזה גבורה, הוא אומר, אומר, תקשיב, הוא אומר, תקשיבי, הוא היה, הוא היה גיבור גם בחיים. הוא היה כאילו דוגמה לכולנו, הוא היה השראה, אבל פתאום לראות אותו, כאילו, זה תעצומות. הוא אומר, אני רק, אני רק חושב על הרגעים האלה, ואני מתרגש. אה, זכות דפשו, ענקית, אה, בשביל באמת. בשביל עם ישראל, איזו זכות יש לך, אה, אימא ל... זכינו ב-20 שנה שאומרת, מתוקות. זה לא רק על 20 מלאות, שנה, אוקיי. קיבלתי ועונם. אותו ל-20 שנה, אומרת תודה לשנים שהביאו לי אותו. תודה. תודה. איזה אישה. טוב, אז במהלך מה היה התפקיד שלו בלחימה. אז הוא היה נהדר שישה ימים בעצם. נכון. ואז מגיעה הדפיקה בדלת. נכון. אז הדפיקה לא הגיעה לדלת. מה שהיה, הייתה סוואנה של הנאלחים. ששלחו אותם אלינו מחוץ לבית, וריקודים ופדיון נפש ונחמה ואיזה שירים. אנחנו ברכבות רוקדים והכול. תקשיבו, מדהים. לא. רגע, רגע. עכשיו הם עומדים בצד, אנחנו לא ידענו, רק אחר כך סיפור לנו. הם עומדים בצד, ומחכים שאנחנו נסיים, אנחנו לא מסיימים. ואני רואה את האחות בקופת חולים, ואני לא מבינה מה מה היא באה אליי. כאילו, כנראה להכין אותי עם איזה כדור או משהו. ואני מסתכלת, ועדיין לא נופל לי האסימון, ואני, ואנחנו בשמחה, וריקודים, ומה חבל? הילדים, הבנות איתנו... מה, התיקון הכללי ו... בשירות, ו... מה? מה זה רק אלה? כל החבר'ה. כל הימים האלה, כל הימים. יש מקרה אליי, חיים, לא, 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 אליי. אני רוצה להבין זה משהו נשלח, שכאילו נשלח, נשלח. זה חברים של הגרוש ובאו בסקר, ממש, זה אלפי אנשים. כמו שהיא שאין מקרה, הקדוש ברוך הוא בעצם כיוון את כל ה... לא, אבל הם ידעו כבר לאיפה זה הולך. הם לא ידעו לאן זה הולך. הם פשוט באו בתמימות, מה שנקרא, לשמח אותנו. או, זה מה שאני שואלת, הם באו לשמח אותנו. הנה, בהחלט, בהחלט, אבל זה נתן, מה שנקרא, את יודעת, את התרופה למכה, את הכוח. הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה. ברור. וואו. הוא מכין כבר את התדר, את האנרגיה שלך. אז תבין, הם לא ידעו איזה בשורה היא הולכת לקבל, כן, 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 בדיוק. ואז, ואז אנחנו בתוך הריקודים, ואני רואה את שני המפקדים באים אליי, והם מסתכלים עליי, המפקד ככה עם עיניים, עמומות, הוא כנראה כזה בלחץ, איך אני, בתוך השמחה, הוא הולך להודיע לי. ואני מסתכלת, ואומרת לו, מה אתה רוצה? מה אתם עושים כאן בכלל? כאילו, אני מבקש שנעלה הביתה, ואנחנו רוצים לדבר, ואני ככה במדרגות אומרת לעצמי, בורא אליו, עליו הוא חטוף, עליו הוא חטוף, עליו הוא חטוף. כאילו, היום אין מצב שהייתי אומרת דבר כזה, כן? ואנחנו פשוט נכנסים לתוך הבית, והמוני אנשים בתוך הבית, והוא מבקש שאנשים יצאו ואנשים לא יוצאים. והוא פשוט מודיע שנחמן נהרג, ואני אומרת לו, אין מצב, אתה עובד עליי. טעות בכתובת. אין מצב. ועוד פעם הוא חוזר על זה, אמרתי לו, רגע, רגע, רגע. אתה בטוח? אמר לי, כן. אחר כך הבנתי כמובן שהצבא צריך דנ"א, צריך... כולל חלוט, אוקיי? היה גם סיפור למה זה קרה שישה ימים, כל כך הרבה ימים, יש גם על זה סיפור. ואז ככה התפקסתי, אני זוכרת שהבת שלי הגדולה היה רנן, התחילה לצחוק, כי יש... כן, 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 כן. זה כן. כל אחד מהתגובה שלו. בדיוק. שאני... ואני מסתכלת ואני אומרת לה... ואני צוחקת איתי ואומרת לה, מה את צוחקת? כאילו, בואי, צריך כאן למלא טפסים, צריך להיות רציניים פה וזה. צחוק כבר בערך מגיעים מאותו מקום בגוף. יש אחד שמגיב <laughing nose> עם צחוק, אחד עם בכי, לגמרי. ואז אני זוכרת, אמרתם, טוב, תשבו, תאכלו, תשתו, תברכו, תברכו לאיום נשמתו. הם היו בשער. כבר נכנס. הם חשבו שהתפלפתי. כל השבעה חשבו שהתפלפתי, כן? אמרו, או שהיא עם כדורים מאוד חזקים, או שהיא התפלפה, או שהיא לא מעכלת. לא ברור מה קורה שם, רק מי שמכיר אותי באמת... היא יודע את הדרך שלי יודע מי אני, בורא אלה מכין אותי, איך אומרים, אני בת 47, הרבה לפני. וואו. אין סתם. בורא אלה לא בחר דווקא את הנשמות האלה. ובנתו... ויש, דרך אגב, יש קשר מאוד מאוד משותף בנשמות האלה. קשר מאוד משותף של חסד, של שמחה, של חיוכים, של לעשות נתינה. טוב לאחר, של נתינה. יש שם צוות כל כך גדול. <חי> דרך אחי אחי אגב, היה לי בכתפים. גם הצצה. לא היו לי כמה הצצות, היה לי זכות לראות למעלה. מה עושים? אבל תכף נגיע, הייתה שאלה קודם. סליחה שאני קוטעת את ה... לא, עברת לשאלה הבאה, של איפה זה תופס אותך עכשיו, אחרי, כי... אני כן הייתי רוצה להתמקד ב... ברגע שמודיעים לך את זה, את מרגישה את נחמן בחדר? את מרגישה אותו ב... אני לא מרגישה את נחמן כרגע, לא הרגשתי אותו באותו רגע, הרגשתי שאני כרגע צריכה לעשות את מה שאני צריכה לעשות. ואני נותנת למקום של לבטא את עצמי. שזה נגמר. עכשיו, מה שקרה, זה היה יום חמישי בערב, בעשר וחצי. הם רצו לקבור את נחמה ומוצאה. אמרתי לו, לא יקרה! הלנת המת היה כבר מספיק מיום שבת. לא יקרה! אתם לא יוצאים מפתח הדלת, זה הדבר היחיד שאני מבקשת מכם, הוא יקבר לפני שבת קודש. החזקתי אותם עד שלוש בלילה. אמרתי לו, מודעות, הכל יוצא עכשיו. שבע בבוקר הם כבר חזרו חזרה. לא יקרה. וברוך השם זכה להיקבר. יום, יום שישי לפני שבת קודש, וואו. הייתה הלוויה. מרגשת. ובכל הימים האלה של השיבה. לא היא, אם, צארת, אם, אם, צארת, אם אני... לא אומרת לך את המילה מצערת, אם אני... לא אומרת לך את המילה... ממש לא. הכל זה נח... מרגש, תכח, מרומם, כן, זה, כן, זה משהו... תכח, זה כמו לידה. אישה שהיא יולדת, איזה אור, היא מרגישה על עננה של קדושה, <ש> זו <ש> אותה הבחינה. <ש> זו אותה הבחינה. זה קצת הזוי לומר את זה. ככה, כן. לא, אבל אם יש... תקשיבי, אם אדם מונח באמת לאמיתה, הוא יראה את זה כלידה. אם אדם לא מונח במקום של אמת לאמיתה, יראה את זה במקום הכי כואב, והכי מצער והכי נמוך. <laughs> זה בחירה באדם. <laughs> זה גם אומר. דרגה של אמונה <laughs> מאוד גבוהה. לאיפה לקחת את הכאב. אגב, זה כל אמת. דבר בחיים באמת, גם שומעים את זה בכזה סיפור מטורף, ואיך היא מטהלת את זה לשמחה. כי באמת כל כולם... <laughs> אל... כי אני, אני חיה את זה. אני חיה את בור העולם 24-7. לא יכולה, אני מדברת איתו, <laughs> תולה כביסה, מדברת, עושה כלים, מדברת, זה כל לא יכולה בלי הקדוש ברוך הוא. לא ניתן לעבור את העולם הזה שנייה <laughs> בלי <laughs> הקדוש ברוך הוא אין. אפשרי? לא. תראי, כשאנשים מן השורה, כביכול אומרים את זה, אז אתה אומר, אוקיי, אבל כשבן אדם כמוך, שחווה משהו שבאמת הוא, הוא יכול ליפול, לשאול תחתיה, ואת בוחרת להתרומם מזה, וזה פשוט מדהים לראות באמת איך כוח האמונה, הוא, הוא מה זה שנותן שם... לך את הכוחות, ובאמת אישיות מדהימה. תודה לבור על החסד הזה. וואו, איך הבנות שלך עם זה? כן, באמת נראית לי מורמת מעל, ומשהו פה באמת נדיר ומיוחד, אבל יש פה עוד אנשים בתוך המשוואה. כן, זה מצחיק שלפני כמה ימים אנחנו מדברים ככה עם הבנות, והגדולה אומרת לי, מה, זה לא פייר, לא נתנו לי להתאבל כמו שצריך, ישר, הר, תהיה בשמחה, הוא במקום הכי טוב, הוא רוצה שתהיה בשמחה, הוא רוצה שתהיה במקום הכי טוב, לא נתנו לי להתפרק. ומותר להתפרק, ומותר להתפרק. אבל אמרתי לה... להתאבל זה נכון. נכון. אמרתי, תקשיבי, לכל אחד יש כלי. את היית צריכה להיות מי שאת. זה שאנחנו באנו ואמרנו לך, זה הייתה עצה כדי שיהיה לך, כדי שאת תביני איך העולם הזה עובד. לא רצינו שתבטלי את מי שאת. זה בסדר לכאוב, זה בסדר לכעוס, זה בסדר להרגיש את כל מגוון הרגשות. זה אנושיות. וזה היה כזה, אנחנו כל הזמן המצינו, טוב, אני רוצה לחזור על זה שוב, אמרתי לו, תיזהרי, ברית כותה על השפתיים, אנחנו נורא צריכים להיזהר על מה שאנחנו, הכל כזה בהומור. ואיזה כיף היה בשבעה, ואיזה... תקשיבי, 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 זה היה כל יום, אם אני משמיעה לך את ההקלטות, הילולה. בטח, את אומרת, חבל שנחמן לא, היה נהנה. מה זה, הוא היה איתנו, אני יוצאת החוצה, אני יוצאת החוצה. כולם, תיקון הכלל, ישירים, ריקודים, טטטי, טטט, yeah. כל יום, כל היום. ואנשים באים אליי להתחזק, לא מכירה מאות, לא יודעת כבר איך, את הכמות בכלל. לא מכירים. באנו לק... שמענו שכל מתחזקים, באנו להתחזק. Oh. ואני יוצאת החוצה, עם כל ההמולה והשמחה, אני יוצאת החוצה ואני אומרת לו, אה, נחמן, שיחקת אותה. <laughs> גם, <laughs> גם, wow. גם סמל. וגם זצאלה, ואני קולטת את החיוכים שלו, ושהוא שמח, והוא מבסוט. אמרתי לו, גם סלב, כן? אני לא רוצה לדבר. אני כאילו, נעתקות לי המילים, זאת ההגדרה, מה שקורה לי פה. הסטיקר שלו מסכם את הכול. כאילו, שמחים תהיו נחמן. זה מדהים. זה משהו שאת יצרת. אנחנו כמה אנשים שבעצם, מי אומר מאחורי זה? כי אתם עושים המון למען הצחתו. אנחנו כמה אנשים, נכון, יש את ענבל, שהיא הבת זוג של אביתר, שהוא החבר הכי טוב שלו. Uh, ויש את רחלי, שהיא גם כן חברה מאוד טובה מהפנימיה, שגם עוזרת לנו בכל מה שקשור להנצחה, וגם מביתר ועוד הרבה הרבה אנשים יקרים. Uh, וכולנו ככה, כי יחידה אחת, כל אחד uh, עושה מה שהוא יכול. תביא לו כמה זה חשוב. אבל עד את כעצמך, כמפעל הנצחה, הכי מטורף שיכול... שיכול הנה, עצם זה להביא... שהיא כאן עכשיו. זה מבשר חזה הזה אלוקה, אני קוראת לזה. ממש, והיא לקחה את זה, ואת עושה הרצאות, אני מקווה, ב... בה... כן. Uh, הרצאות, תראי, הלכתי לדבר כמה... עם כמה... את מדברת עם אמהות של חיילים. אני, קודם כל, אני אעשה לך הקדמה. ככה את הרזומה שלי, אני זמרת, קריינית, מטפלת רגשית, מתעסקת בפסיכונומולוגיה, אז כל הזמן זה להשפיע ולהשפיע. ואני עוסקת בהפרשות חלה כבר 15 שנה, אמנם קצת ככה עשיתי שינוי קצת חיצוני, מבפנים אני חרדית הרמטית. Uh, היום יותר מתעסקת עם כלות וערבי מקווה וכהנות. אז כל הזמן, זה ב-DNA, זה ביום-יום, זה בכל אדם שאני פוגשת, זה לחזק ולחזק ולחזק ולתת אבל כוח. אבל אני, אני שואלת את זה כי, כן. בואי, את באמת משהו מעל הטבע, אוקיי? איבדת בן יחיד בצורה הכי טרגית שיכולה להיות, וזה בן שהיית מחוברת וקשורה, באמת, זה טרגי. ובחרת לקחת את זה למקום אחר, ואני, יש עוד כל כך הרבה אימהות שחוו את אותה חוויה לא פשוטה של לאבד ילד באותו יום קשה או בשבועות שאחרי, אני מאמינה שמאחורי כל אחד יש סיפור מדהים. לא לכולם יש את העצומות נפש האלו, ולא לכולם יש את כוח האמונה הזו. האם יוצא לך לפגוש אימהות בסיטואציות דומות כביכול, ולתת להם כוח, את מרגישה שאת מצליחה? כן, בהחלט. זה מאוד מאוד מאתגר. בדיוק. כדי באמת גם כן להגיע לכאב הזה, ללמה של הכאב הזה. כי כל אחד יש לו כאב אחר, קצת נקיפות מצפון, אשמה, כעס, אז צריך להגיע לבטן הריקה על מנת לעזור לאותו בן אדם. אז כל אחד מגיב אחרת. אני, לא, אני אומרת, אני מקווה מאוד שהפוצץ הזה יגיע לאוזניים. אני מרגישה שיש לך כל כך הרבה כוח, שאני מקווה שהוא מגיע לאימהות שזקוקות לו, כי לא כל אחד יכול לראות את הדברים בפרספקטיבה שאת לקחת אותה, שיחסי, הכי מדהימה שיכולה להיות. בטח יהיו כאלה שידורים שאומרים שגידו, השתגע. סליחה, על, על הזה. כן, מאיפה הכוחות? אחת, ו... כן, ואני זוכרת שאחת פעם אמרתי, היא אומרת לי, תראי קצת יותר אנושית ותזיעי לי דמעה. <laughs> כאילו, תראי לאנשים, כי זה נראה קצת אולי אה, קשה לתפוס את זה, קשה להכיל את זה. זה בסדר? אלה רגעים כאלו. שוב, יש געגוע. הגעגוע לא פוסק, הוא רק גדל. ככל שיש יותר זמן שעובר, אז אנחנו, כמו שאנחנו מתגעגעים לבן אדם, אני תמיד אומרת לי, לעצמי, הוא איתי, 24-7, רק אני יודעת שהוא בחדר אחר, הוא בממד אחר. הוא איתי, אני מרגישה אותו, אני מדברת איתו. כל הזמן גם מבקשת שההוא יחלום וזה, יחלום וזה. ובאותם מסרים מדויקים שאני אומרת בדיוק מה הם צריכים לחלום ואיזה מסר הוא יעביר אחד על אחד, אותו בן אדם בא למחרת אליי ואומר לי את אותו המסר. היה לי גם, דרך אגב, ארבעה חלומות מדהימים, שניים מאוד מאוד חזקים, שאני יודעת לב? בדיוק... כן, הוא בא, בעצם... אני ביקשתי, אמרתי לו, נחמן, תגיד לי, מה צריך שם למעלה? מה אני יכולה לעשות שם למעלה? כל מה שתגיד לי אני אעשה. וככה קיבלתי כל מיני הצצות. איך היית אותו? את רואה אותו ב... נשמע לי שאת עדיין, עצמא עדיין, וחשוב מאוד, את חיה את נחמן. אני חיה דרכו. אני חיה את הצוואה שלו, אני חיה דרכו, אני חיה את הצוואה שלו, את הבקשה שלו. אני חיה דרכו, אני יודעת איך הוא חושב, איך הוא מרגיש, איך הוא רוצה שאני אהיה. וזה לא שונה ממי שאני. אז זה מסתדר טוב. זאת לא בקשה כזאת גדולה. כי הוא מאוד דומה לי. את רואה אותה בחלום? סתם, ברור, מחייך, זורח, מחייך. זורח, מבסוט, אין... אין... כמו בחיים. ויותר, מואר, וכאילו במקום הכי שלו. דרך אגב, לגבי המשפחות השכולות, שאת שואלת, רגע, איך אומרים, מה עושים, איך מעודדים, איך... כמובן, זה אמונה. וכמו שאמרתי, להעמיד את התכלית. אז אני, אני רוצה שיעבור פה מסר. אני מניחה שישמעו את זה גם אמהות שכולות או אחיות שכולות או בנות כן. זוג שאיבדו, ובאמת יש לך פה מסר מאוד חזק. Okay. אוקיי. אה, איך, איך את נותנת להם כוח? אז אני אסביר. מה אסדר. יש לך להגיד? ב, בוא, להם? בוא נעשה סדר. אם אני הייתי מאבד את הבן שלי בתאונה או במחלה, הייתי מגדשדרת כל יום. רק לדעת איך אני מעלה את הנשמה שלו למעלה, באיפה הוא נמצא, אם הוא נמצא בכף הקלע, לא הייתי נחה רגע, אוקיי? אני יודעת שהוא נמצא במקום הכי גבוה, הכי טוב, תחת כיסא הכבוד, ולא רק, גם דרך החלומות וגם החלומות של האחרים. איך הוא אמר לבת שלי, תפסיקי לבכות, אני נאמבר וואן למעלה, אני לומד תורה עם דוד המלך, עם המשיח, את צריכה לו את שמחה. הרוגים מלחוץ זה בדרגה הכי גבוהה. ומה עושה לחלום כזה? זה החלום של הבת שלי, דרך אגב. לי זה ברור, זה נראה לי... אני רואה, מה עושה לה, חלום כזה? לבת שלך. כן, גם דרך אגב, הוא סיפר להם על משיח ועל תחיית המתים, ואם רצו לדעת עוד הוא מה, אני לא יכול יותר לספר. כי אני ביקשתי שהוא יגיד לבנות שלי שיש משיח, שיש תחיית המתים, שיש... העביר לכל אחד את המסר, יש את השתבח שמולד. וזהו, וזה מדהים. הבת שלך מקבלת כוח? היא... אני אומרת, את נשמעת לי באמת כמו שאמרת, גם הרקע שלך הוא אישה עם המון... לא כולם כאלו. יש מידעות. אני מי דווקא דו. מדברת אליהם. יש קשיים. כי, כי, כי יש אנשים שישמעו את זה ויגידו, אימא'לה, זה לא הגיוני. זה כאילו, מאיפה, כן. מאיפה? זה אחד בדור, אחד בדור, אישה כן. כמוך. אבל איך, איך, איך לוקחים את זה למקום שלהם, של השכול, של לא אנשים יופי. גדולים מבחינת השמחה. ה גם זה זה שמחה ש... זה סוג של בריחה, אבל נכון? את גם רואה שכביכול... לא, זה דרך חיים. דרך חיים. זה לא משהו שימצא אותו מאז השכול. זה משהו שכל לא, החיים זה... הייתה בו, ועכשיו הוא משמש אותה חיים. עוד יותר, כדי להתגבר. דרך חיים. ועכשיו זה רבי נחמן. וואו, wow. wow, זה מדהים. זה רבי נחמן, זה הדרך שלו, ועם זה אני הולכת. ואי אפשר אחרת, פשוט... חבית פעם או פעם ראשונה שאתה... דרך אגב, שלושה חודשים אחר כך, אבא שלי גם כן נפטר. הוא! אז איבדת שניים. נכון. וואו. אבא שלך נפטר, הוא היה חולה? נכון, הוא היה חולה לב. אני כבר ידעתי והרגשתי... אני מניחה שזה השפיע עליו גם. כן. אני כבר ידעתי והרגשתי שזהו, זה הזמן שלו. יואו. כן. וזהו, ואנחנו מקדשים את החיים, ותמיד אנשים שאומרים אותי, רגע, רגע, אם הוא נמצא במקום הכי גבוה, למה את נלחמת להפיץ ולהעלות הנשמה וברכות ותהילים וטהטהטהטהטהטהטה? רגע, הוא נמצא במקום הכי טוב, לאן הוא כבר יכול לעלות? אז קודם כל יש אין סוף קילומטרים. זה אחד. ודבר שני, שאנחנו בעצם... זה uh, לא בשבילו, זה בשבילנו. בדיוק. בדיוק. I זה כמו I שאנחנו... את didi... יודעת שאנחנו יושבים מדברים evet. פה, evet. אני לא יודע, גם גיתי, את חש... שיעור אמונה וביטחון. אני כן מרגיש זה. לא על הקרקע. <laughs> ממש נכון, את חשה כמוני? זה יותר מכל שיעור אמונה וביטחון, שאתה יכול לחפוט, אתה חווה פה צינור, איזשהו... אני צינור, זה מילים של הקדוש ברוך הוא דרכי, אני מעבירה את זה הלאה. אני חייבת לשאול שאלה, כשהיינו בחוץ, אז דיברנו על זה, על יום הזיכרון, ועל, בעצם, אבי אמר לך, בעצם אתם חווים שני ימי שכול, כאילו היום שבו צייט, הוא נהרג, כן, יום היארצייט ובעצם יום הזיכרון. ואמרת, אני רוצה <laughs> לדבר על זה. גם כשיגיע יום היארצייט, שוב, אני לא רואה את זה כשכול. אני רואה שהוא אבל סיים את התיקון. על המילה שכול. אני רואה שהוא סיים את התיקון. אני יודעת שהוא עשה את הכי טוב שלו בכל רגע נתון. זאת אומרת, זה לא שכול, זה שהכול נהיה בדברו. לגמרי. פשוט. לגמרי. הוא סיים את התיקון. אחד בגיל עשר, אחד בגיל עשרים, אחד בגיל שבעים, אחד, כל אחד והטיימינג שלו. ואנחנו פה פשוט. כדי לשמוח, כי אם הוא היה יודע למעלה על האבל והצער שזה עושה... בדיוק. תמיד שקל. אני אומרת לבנות, את יכולה לבכות. את יכולה להתעצבן, את יכולה להתאכזב, זה בסדר. אבל מה, איך הוא, תמיד תחשבי, איך הוא היה רוצה אותך? שאת בתדר נמוך, תמיד תרים את התדר למקום של אמונה. רגע, רגע, מה נחמן היה, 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 היה רוצה, רוצה? מה הוא היה עושה במקומי? איך הוא היה רוצה שאני ארגיש? כמה הוא אוהב אותי וכמה הוא לא רוצה שאני אכאב. הרי במקום שהוא הכי, המקום הכי טוב. טוב לו, טוב לנו. ואו-טו-טו משיח תחילת אמת, אם אנחנו עוד מעט זוכים להתחבק ביחד, השם. בעזרת השם יתברך, אז... עוד קצת, עוד קצת, אז עוד ברכות, עוד מצפות, עוד תפילות, להעלות את הנשמות, עוד ועוד ועוד, כדי שהם יליצו עלינו. הם נל... עושים שם מלחמה נגד כוחות האופל, והרי שזו הייתה ההצצה שהייתה לי, שפשוט אני חולמת. אין לי מושג באיזה אה, מימד אני נמצאת, אבל אני רואה שמיים, במשהו כמו מטר וחצי מעליי. אני רואה את הפרופיל שלו, ועוד פרופיל של בן אדם שאני לא מכירה בסביבות גילה 40. והוא שואל אותו, מה אתה עושה כאן? מה התפקיד שלך כאן? אז הוא אומר לו, אני נלחם כאן נגד כוחות כוח האופל, נגד כוחות הרשע, אבל אנחנו צריכים את התפילות ואת המעשים ואת החסדים שלכם שם למטה, שיהיה לנו כוח לפעול עבור עם ישראל. קמתי, בום, אמרתי. אוקיי. ואני לא מפסיקה, ולא מפסיקה, ולא מפסיקה, כדי... זה התחכמוש של שלו. זה כמו שאנחנו מדקים נר לצדיק. הרי מה הפעולה הזאת היא עושה בעצם? אותו צדיק בא לפני בורא עולם. מליץ יושר עליי, שהתפילה שלי תתקבל, שאני אקבל את הישועה, אותו דבר. אנחנו מעלים אותו על מנת שאנחנו... נוכל להיות במקום היותר טוב. זאת אומרת, המעשים הטובים שלנו פה, והשמחה, זה בעצם הנשק שאיתו הוא נלחם זה המזון. זו הצוואה שלו, המזון. וזה ההמשכיות שלנו. כן. הייתי אומרת לאנשים שלא מברכים, הוא אומר, מה, כפייה דתית? הוא אמר, כן, כפייה דתית, כאן מי שבא לכאן מברך. אתם יכולים לאכול ולטעור מכל הדברים המתאימים האלה, הוא לא יכול. אנחנו צריכים לברך כדי להזין אותו, כדי לשמח אותו. את המעט הזה אתם יכולים לעשות? זהו? מדהימה. וואו. אני לא יודעת איך מסכמים דבר לגמרי. כזה. אני, אני בטוחה שמה שעשית פה, זה קודם כל ודאי, ודאי, כן, נעילו נשמתו, כי כמו שאמרת, אין סוף, וכמות האנשים שהתחזקו, והתקרבו, ולהבין שבאמת, מה זה החיים פה, ומה אנחנו... לגמרי. פרופורציות. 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 פרופורציות וכן, לקבל כוח, תראו. אני יצאתי משמחה. כן. מה, כתבנו לעצמנו, מה העצה או המסר שלך לעולם? זה פשוט מילה, זה השמחה והאנרגיה. אני גם אומרת, אנשים אומרים, אני לא יכול להיות שמח, אני עובר ככה וככה וככה, ודגנית מראה, חבר'ה, תסתכלו על דגנית. כולם צריכים לשמוח, זה לא משנה מה אתה עובר. תודה לבורא. אתה פה, אתה עדיין כאן, תמשיך ותשמח ותעשה את השליחות שלך. דגנית, תודה ענקית עצומה על שהגעת ועל שנתת לנו, לנו אישית, כוח, ואני מאמינה שלא עוד כל כך הרבה. תודה לכם. תודה ויזכרו. את, את הילד בעזרת השם. רגע, וואו. רגע, אם זוכרים אותו, הבקשה שלי, כל מצווה, כל מעשה, כל חסד, להגיד, לעילו נשמת נחמן בן דגנית. זה מה שאני מבקש, מה אני יכול לעזור, מה אני יכול לעשות? רק את זה. כי זה ווין ווין, זה ווין ווין. הוא עולה עבורנו. זה הדרך שלנו להחזיר לו חזרה. נחמן בן דגנית. וואו, ובמותו בעצם הוא לא רק ציווה לנו את החיים. הוא ציווה בעצם לכל האנשים ששומעים ממך ומקבלים ממך את הכוחות האלה. אתה יודע כמה שבתות אנשים שומרים והם ניחים טפלים ומברכים ועושים מצוות? חלמתי עוד חלום רגע, שאני מסתכלת שמאלה, ואני רואה אלפי אנשים ככה צפופים צפים ככה עם הפה שלהם, בתדהמה. ואני אומרת, רגע, מה קורה כאן? אני מסתכלת ימינה, ואני רואה את נחמן עם הילה ענקית, היסטרית, שאני אפילו לא יכולה לאמוד את הגודל שלה, והוא מחייך ככה הילה צחורה. ואני מסתכלת שמאל לבין, הנה היא אומרת. את... התעוררתי מהחלום והבנתי שכל האנשים האלה, כל הנשמות, אלפי האנשים האלה, יש להם קשר לנשמה שלו, שהיא נמצאת במקום כל כך מואר, במצווה, בחסד, בברכה, בתפילה. יש קשר ישיר. וואו. Wow. Wow. <laughs> <laughs> טוב, אני, אני, אני... <laughs> אישה גדולה מהחיים, ויש <laughs> לך שליחות, יש לך שליחות אדירה. Uh, והוא בטוח גאה בך uh, בפעילות המטורפת שאת עושה לזכרו, ואנחנו באמת רוצים להודות לך באמת מקרב לב, uh, אני חושב שה... Uh, אני אפשר להגיד את המילה איזה, החיים שלנו יש, אנחנו ניקח את הדברים היום בפרופורציה דברת הרבה שונה, לכל uh, דבר יותר ושונה. לקחת את השמחה. והשמחה. אני, מה שתפס ו... אותי זה כל כך השמחה, כי כשיש לנו שמחה, אנחנו מסוגלים להתמודד עם, עם... הכל. עם, עם, עם הכל. עם הכל. וזאת ההוכחה לכך. אמת. טוב, תודה שהייתם איתנו. תודה, שהיית מית <laughs> תודה למאזינים, לצופים. תודה גדולה לצוות הפודקאסט של עוד יותר. שחר חיימוביץ' על העריכה ועל ההפקה. גל אוהב ציון על תפעול האולפן. אתם מוזמנים לשמוע אותנו בערוץ של עוד יותר, ספוטיפיי, יוטיוב. גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, באתר האינטרנט שלנו. gtwin עוד משהו? יש לך עמוד אינסטגרם להנצחתו. אה, נכון. את רוצה להגיד את ה... נכון, זה נקרא Remember נחמן. Remember נחמן. אני לא יודעת את כל הפרטים, אבל גם בפייסבוק אני נמצאת גנית דקל, מי שרוצה להיכנס, להיקשר, כל מה שקשור להנצחה, אנחנו גם מרמים ספר תורה עכשיו. עושים הנצחה, תיקונים הכלליים בדרך אגב. אני פותחת עכשיו, יש לי מיזם מאוד מאוד גדול. אקדמיה לכל מקצועות האומנות והיופי, שהיא תיקרא נחמני. איפה אתה לומד? בנחמני. וואי. זה קשור לנחמן, נכון. הרעיון? כן. איזה מדהים. יפי. אז תודה רבה לכם, וביוטיוב, שימו תגובה, אם נהניתם, התרגשתם. נשמח. אז תודה רבה לכם, ושיהיה רק ימים, ימים טובים. טובות ואין שכול, mm -hmm. אין שכול. יוצרי התוכן של ישראל, הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. <עוד>